קוראים לי אורלי בר-לב, אני פעילה חברתית מאז בעצם המחאה של קיץ 2011 בשדרות רוטשילד. פתחתי אוהל. לפני הפגנת המיליון הקמנו את חדר המצב שנועד לגרום לאנשים לצאת החוצה, את ההפגנה הכי גדולה בהיסטוריה. מאז חדר המצב הפך לגוף תקשורת אלטרנטיבי שפועל בפייסבוק. יש פה מישהו מי מכיר את חדר המצב? פייסבוק? אז אני לא צריכה לספר לכם, אני יכולה לספר לכם שבשבוע האחרון הגענו ל-50,000 אוהדים. אני יכולה להגיד לכם שבשבוע האחרון 1,000,000 איש צפו בתוכן כלשהו של חדר המצב. 1,000,000. זה מטורף, זה מדהים. שתבינו, זו התארגנות אזרחית, הכל בהתנדבות. אנחנו כבר 4 שנים פועלים, קבוצה. זהו. אז יש את זה. ומאבק הגז. מאבק הגז יודע 3 גלגולים. בדיוק מישהו שאל אותי מה העניינים, חבר מארצות הברית, התקשר עכשיו, אמרתי לו, אנחנו במאבק הגז דור 3. עכשיו זה דור 3. היו, אולי אבל האמת, אולי לפני מאבק הגז, אולי ניקח אתכם רגע אחורה. תשמעו, קרה לנו נס. לא יודעת אם אתם זוכרים, מי מכם שהיה ככה בשנות ה-70, 80, איך מדינת ישראל הייתה בטרפת של חיפושי נפט. זוכרים? איך רצינו למצוא נפט ולהיות איזה נסיכות סעודית, טוב, לא הקטע הסעודי, אבל הקטע נסיכותי. ורצינו להיות ככה בעלי אנרגיה ועצמאות אנרגטית, וחיפשנו נפט ותכלס לא מצאנו. אבל עברו שנים, ואז גילינו את הגז. מה שנסה להגיד זה שגילוי הגז הוא כאילו גילינו נפט של אז, זה אותו דבר. הגז הוא משאב אנרגיה שמחזיק את כל המדינה. לא מדובר בגז בישול, זה לא מה שאתם שמים עליו את המחבת כשאתם מכינים רוטב לפסטה. מדובר בחשמל, כשאתם מדביקים, החשמל נוצר מגז. כשאתם הולכים למכולת וקונים במבה, היא יוצרה במפעל בישראל שהשתמש בחשמל שמיוצר מגז. הסיבה שאני מצאת את הבמבה הזאת או כל דבר אחר שמיוצר בישראל זה כי יש השפעה לכמה שעולה לייצר את זה ובכמה שאנחנו משלמים מהכיס שלנו. זאת אומרת, לאן שאתם הולכים, הגז נמצא. עכשיו, קרה לנו נס, אבל מדינת ישראל, איך נגיד, הייתה לה גם שרשרת של טעויות ורשלנויות, ויום אחד תקום ועדת חקירה, אני מקווה, כדי לחקור את כל זה. וגם היו שרשרת של מעשים שאני מקטלת אותם תחת הכותרת הון שלטון, שהביאו לסיטואציה שבה היום משאב אנרגיה של מדינה שלמה, המשאב אנרגיה שמחזיק אותה, נמצא בידי מונופול פרטי. מונופול פרטי זה אומר תאגיד אמריקאי, לא סתם מונופול פרטי, זה תאגיד אמריקאי, וכרגע תשובה הוא השותף שלו שם, והתאגידים האלה הם כרגע מחזיקים לא רק באותו משאב אנרגיה של מדינה שלמה, קרי במדינה שלמה, אלא הם גם מחזיקים בכוח של לקבוע מה יהיה כאן. בגלל שהם מחזיקים, בגלל שהם מונופול, בגלל שזה משאב אנרגיה שמחזיק את כולנו, ברגע שהיד שלהם שם, ורק השבוע אמר הממונה על ההגבלים העסקיים דיוויד גילה, שהתפטר במחאה על ההסכם שמגבשת הממשלה מול חברות הגז. השבוע הוא אמר, היד של חברות הגז על השיבר. עכשיו, אני רוצה להזכיר שתאגידים, המטרה שלהם היא אחת, להרוויח. תאגידים לא רואים ממטר אינטרסים ציבוריים, זה לא התפקיד שלהם בעולם שבו אנחנו משחקים. בעולם שבו אנחנו משחקים, כללי המשחק הם שמה שמעניין את התאגידים זה שורת הרווח ושימות העולם. והעולם מת. אנחנו רואים במפרץ חיפה את הזיהום, את התעשייה המזהמת, את ההקלות שהם מקבלים. זאת אומרת, מבחינת תאגידים, שורת הרווח. אין דבר בלתו. זיכרון יסוד. אחת הסיבות שאני פעילה במאבק הגז, זה לא רק כי חשוב לי לעצור איזשהו שוד מאוד מאוד גדול שמתרחש כאן, האמת השוד הכי גדול שמתרחש כאן, אלא כי אני לומדת דרך זה
את השיטה כולה. זאת אומרת, במקום להישאר ברמת הסיסמאות, הון שלטון, להבין איך זה בדיוק קורה, איך זה בדיוק עובר. אני אקח אתכם רגע לשלושת הדורות של מאבק הגז. היה את המאבק על התמלוגים מרווחי היתר. עכשיו אני יודעת, זה נשמע מילים כאלה, כלכליות נורא מסובכות, תמלוגים, רק המילה תמלוגים. רווחי היתר. זה מאוד פשוט. יש לנו משאב אנרגיה, יש לנו אוצר טבע, זה של האזרחים. זה אגב לא עניין שנמצא במחלוקת. חברות הגז, אם תשמעו את הנציגים שלהם מתראיינים, אף אחד לא חולק על העובדה שזה שייך לאזרחי ישראל, זה אגב על פי חוק. אז יש לנו את המשאב הזה, ובא גורם פרטי, ובגלל שהממשלה מאפשרת לו ונותנת לו ומטפחת אותו, הגורם הפרטי הזה עושה סיבוב על מה ששלנו, מוכר את זה לנו במחירים יקרים, מחזיק את זה אצלו, מעצם זה שהוא מחזיק את זה אצלו, שולט במה שקורה כדי להציב את התנאים שלו, ומבחינתו יהיה לנו גז, לא יהיה לנו גז, כמה נשלם על זה, מה נעשה. העובדה שזה שלנו, של כל אחד מכם, מבחינת התאגיד היא זבוב טורדני. זבוב טורדני. זה מה שמפריע לו. אתם בטח שמתם לב לחדשה שנדב פרי מערוץ 10 עובר לעבוד כראש תחום תקשורת בחברות הגז של תשובה, במונופול הגז. אתם בטח ערים לזה שלבעלי ההון דרכים שונות כדי לנסות להשפיע על המציאות. אחת הדרכים זה להשפיע על השיח הציבורי. כאשר חברת גז מונופוליסטית בוחרת לקחת כתב ופרשן בכיר בערוץ 10 כדי לקדם את המשך המונופול שהוא יונצח כאן ויטובע כאן, וכדי לקדם את המשך המחירים המאוד מאוד גבוהים, כאשר זה קורה אתם אמורים להתעורר ולהבין שהם משתמשים בכל האמצעים שהם יכולים, כולל להעביר עיתונאים מהצד שדואג לציבור אל הצד שיוצא כנגד הציבור, והם יעשו הכל כדי לשמר את האחיזה שלהם, את השליטה שלהם ואת הכוח שלהם. עכשיו אני מחזירה אתכם אחורה. שישינסקי, תמלוגים. במאבק הזה, מה שקרה זה שקמה ועדה ציבורית בראשות שישינסקי. והוועדה הזאת הגיעה למסקנות ביניים נהדרות לגבי כמה כסף אזרחי ישראל צריכים לראות מהרווחים של מכירת הגז. הגז הזה הולך להימכר, בעלי היזמים, מה שנקרא, קיבלו זיכיונות כדי לקדוח ולהוציא את הגז, להפיק ולהרוויח על זה. זה ביזנס מאוד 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 משתלם. והשאלה היא כמה אזרחי ישראל יקבלו. במאבק הזה, מה שקרה זה שמסקנות הביניים של ועדת שישינסקי היו מאוד מאוד טובות לציבור. בעלי ההון נכנסו לתמונה בכל התותחים שלהם. לוביזם מאוד מאוד חזק הופעל. בתקופה הזאת, שטייניץ העיד אחר כך, הוא היה שר אוצר באותה תקופה, הוא העיד אחר כך איך הוא חשש שיחסלו אותו פוליטית. תבינו איזה מאבק מטורף זה. תעשיית האנרגיה היא אחת מהתעשיות החזקות בעולם. הכוחות האלה הם אדירים. שר מתראיין ואומר שהוא חשש שהוא יחוסל פוליטית. אמרו לו, ימצאו משהו מהעבר שלך, ינסו לראות מה עשית פעם, יחסלו אותך אם אתה תיגע בזה. תבינו באיזה משחק, זאת אומרת, בית הקלפים זה פרומו למציאות. פרומו למציאות. טוב, אז היינו בשישינסקי. מסקנות הסיום של שישינסקי, הם היו מסקנות הרבה פחות טובות לציבור. זאת אומרת, המסקנות הטובות, מסקנות הביניים, הוצצו בהשפעה ובלחץ של חברות הגז. ועדיין שישינסקי נחשב להישג ציבורי במובן של בין 50 ל-60% מרווחי היתר עוברים לציבור, זה היה אמור להיות 70 עד 80%. 2. המאבק השני, המאבק נגד ייצוא הגז. במאבק של שישינסקי אני לא הייתי פעילה, אני הייתי אזרחית שחתמה על העצומות באינטרנט שרצו. במאבק שהיה לפני שנתיים נגד ייצוא הגז, אני לקחתי חלק פעיל, יחד עם חדר המצב, והאמת שמאז אני עוסקת בגז. במאבק ההוא אנחנו ניסינו לעצור את החלטת הממשלה לאשר ייצוא מסיבי החוצה. זאת הרצאה שלמה אחרת,
אני לא רוצה לפתוח את זה כאן, אבל אני רק יכולה להגיד לכם, אני יכולה לצטט לכם את שר האנרגיה הנוכחי. שר האנרגיה הנוכחי אמר לפני שנה בכנסת שהיתרון של גז בשימוש מקומי, זאת אומרת לא לייצא אותו למדינות אחרות, אלא להשאיר אותו כאן, לתעשייה, לתחבורה, למשק הישראלי, לצריכה של הילדים שלנו ושל הנכדים שלנו, זאת להשאיר את הגז כאן. הוא אומר, היתרון בשימוש מקומי של גז גבוה לאין שיעור מאשר בייצוא. אז זה לא אני אומרת, זה אומר שר האנרגיה הנוכחי. זה לגבי ייצוא. במאבק הזה 500 איש היו ברחובות מדי שבוע, היינו מול הבתים של סילבן שלום, היינו מול הבתים, אז שר האנרגיה, היינו מול הבתים של יאיר לפיד, שר האוצר, הגענו לבית של תשובה, זה ברמת פולג בנתניה, וגם עלינו לירושלים לבית של ביבי, שם הפרשים של משטרת ישראל פגשו אותנו ודרסו אותנו. שם הייתה את ההפגנה נגיד הכי קשוחה שהייתה לנו. חוץ מההפגנות ברחוב, פעלנו ברשת, עשינו לוביזם, עלינו לכנסת לדבר עם חברי כנסת, פעלנו בכל החזיתות שיכולנו, היינו קבוצה קטנה, נחושה, עם סיקור תקשורתי מאוד מאוד צנוע, לא כמו היום. במאבק ההוא אנחנו הצלחנו לעצור ולקצץ רבע מהייצוא שתכננו להוציא. הצלחנו לעצור רבע ממה שאנחנו קראנו לו שוד הגז. רק כדי שאני אסביר לכם מה זה רבע, רבע זה 100 מיליארד שקל. עכשיו, בגלל שאי אפשר להבין מה זה 100 מיליארד שקל, אז אני אספר לכם שכל התקציב של המדינה לשנה אחת הוא בערך 380 מיליארד שקל. אז 100, אוקיי? זה מאבק אזרחי שעשינו לפני שנתיים. עכשיו אנחנו נמצאים בסערה, בדרמה, בטלטלה מאוד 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 גדולה. בעצם הגענו לסיטואציה שבה נמצא על השולחן מונופול הגז. אני יכולה לספר לכם שמונופול הגז נולד בחטאים של הממשלה שחילקה רישיונות יותר ממה שמותר על פי החוק לחברות הגז, אם זה נובל אנרג'י ואם זה תשובה. הממשלה יותר מאוחר, כאשר נוצר בעצם המצב של ההסדר הכובל, כאשר נוצר המצב של הסדר כובל, זה מילה אחרת למונופול, כאשר נוצר המצב שבו נהייתה בעלות מרכזית מאוד מאוד גדולה בשוק הגז, המדינה העלימה עין. הייתה אז הממונה להגבלים העסקיים, קוראים לה רונית קן, היא אישרה את זה, היא נתנה לזה לקרות, היא לא התערבה, היא לא אמרה וואו, סטופ, עמודו. ומה שקרה זה שהמונופול הזה בעצם קיבל בהעלמת העין הזאת סוג של אישור. היום רונית קן היא דירקטורית בחברת רציו, שהיא חברת אנרגיה בתחום הגז, והיא שותפה במאגרים. היא לא שותפה, היא לא שותפה בלוויתן, היא שותפה בתמר, במאגר תמר. עכשיו אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה לפני כמה חודשים הממונה על ההגבלים העסקיים שעמד כבר לאשר הסכם פשרה עלוב ומזעזע עם חברות הגז, כאילו כדי לפתור את בעיית המונופול, פתאום הוקדמו הבחירות ופתאום הממונה על ההגבלים העסקיים דיוויד גילה אמר רגע סטופ, עמודו, לא מוכן, זה מונופול, הוא צריך להיות מפורק. במקביל אליו, באותו שבוע-שבועיים קרו עוד שני דברים מאוד מאוד דרמטיים. גם רשות החשמל פרסמה את העובדה, פרסמה דוח מיוחד של מומחה שהם הזמינו מטעמה, שהראה שהמחירים שאנחנו משלמים על הגז הם מהגבוהים בעולם, שזה לא נורמלי. ובאותם ימים פורסמה גם חוות דעת של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, קוראים לו אבי ליכט, והוא דיבר על הסכנה הדרמטית שבכוחו של המונופול, והאיום על יכולת קבלת ההחלטות במשק. זאת אומרת, הוא דיבר על הכוח של המונופול לא רק בסצנת הגז, אלא בכלל במשק. כל הדברים האלה קורים יומיים אחרי שדיוויד גילה מודיע שהוא הולך לפרק את המונופול, וכל התקשורת מפרגנת, והציבור, וכותבים לו מכתבים ומיילים, והכל בקדימה, you go דיוויד גילה, קדימה.
בנימין נתניהו, ראש הממשלה, ממנה צוות. הצוות הזה הוא אמור להיות רק צוות מייעץ לראש הממשלה. הצוות הזה קוראים לו צוות קנדל, והוא בעצם צוות שקם כדי לעקוף את הממונה על ההגבלים העסקיים ולגרום למשהו אחר ממה שמתכנן הממונה על ההגבלים העסקיים. הצוות הזה מורכב ממשרד האנרגיה, ממשרד האוצר. הצוות הזה מורכב גם מנציגים של מה שנקרא המועצה הלאומית לכלכלה, שזה בעצם הגוף הכלכלי של ראש הממשלה, זה ת"פ משרד ראש הממשלה. עכשיו הנציגים מפה ומפה עוד 5 דקות נשארו לי בעולם. אחרי זה אבל אני יכולה לעשות שקאוט לחיים בזה. 5 דקות להחזיק מעמד. הצוות הזה, כצוות מייעץ, בצוות הזה גם חבר היה דיוויד גילה, ממונה על ההגבלים העסקיים, והצוות הזה התכנס לנהל משא ומתן עם חברות הגז. אתם מבינים? לנהל משא ומתן עם חברות הגז, כי המדינה, לא יודע, תמיד במערכות בחירות מספרים לנו על ראשי ממשלה חזקים, צריך להיות חזק וכזה, ותנו לא משנה למי לנצח. ממשלה אפסית, עם יכולת ניהול משא ומתן אפסית. אם אתם הייתם הבוסים שלהם והם היו צריכים לנהל עבורכם משא ומתן, הייתם מפטרים אותם. ונותר רק לתהות אם זה טמטום / רשלנות או זדון. ובזדון אני מתכוונת למה שאנחנו מכנים הון שלטון. בזדון אני מתכוונת למה שאנחנו מכנים שמישהו חושב על המשרה העתידית שלו בתעשיית הגז או אצל החברים האחרים של תשובה, ומתוך כך הוא יבחר לא להתעמת עם הטייקון שמולו. עכשיו, אני לא ממציאה, זה דברים שקרו. אודי ניסן, הוא היה באגף התקציבים באוצר, ועבר לתשובה, לדלק קידוחים. נדב פרי הזכרנו קודם, אבל עזבו את תחום התקשורת. אני אומרת, מתוך השלטון, מתוך הממשל, פקידים, יש אסתי סגל, אם אתם מכירים, כדאי לכם לבדוק אותה בפייסבוק, ויש לה דף שנקרא "זו לא טעות, זו מדיניות". תמצאו את הדף הזה, תמצאו, יש לה שם איזושהי אינפוגרפיקה מרהיבה של כל אנשי תשובה. ואתם רואים, מגיעים מהמשטרה, מגיעים מהאוצר, מגיעים מכל מיני משרדים. כולם רוצים, כל הממשלה מוצאת מקום אצל תשובה. עכשיו, האנשים האלה אמורים כרגע לקבוע עניינים. זאת אומרת, כשהם מחשבים את המשרה שלהם, של הבן שלהם, את העתיד הכלכלי שלהם, תבינו, אלה הצעות מאוד נדיבות, ההצעות שמגיעות מתעשיית הגז, הרבה יותר נחמד מאשר בשירות הציבורי. אז זה זדון, תחת זדון. זה דלת מסתובבת נקרא. אז יש לנו דלת מסתובבת, יש לנו קשרי הון שלטון, ואני רוצה גם להגיד יותר מזה. זה לא רק, אנחנו תמיד מחפשים שאנחנו מדברים על שחיתויות, את הדולרים בגרביים. זה לא רק דולרים בגרביים, זה תפיסת עולם טייקוניסטית. תפיסת עולם טייקוניסטית, או כמו שאני קוראת לזה, נובלית שוטפת. חברת נובל אנרג'י, חברת הגז, אני טוענת שמשרדי הממשלה מדברים נובלית שוטפת. הם מדבררים את דפי המסרים של חברות הגז. נתניהו עשה את זה לפני יומיים, 3, כשהוא שלח SMS לחברי הקואליציה, לקראת דיון בוועדת הכספים על מונופול הגז, שולח נתניהו על מה צריך לדבר ואת המסרים. דף המסרים של חברות הגז, זה היה התוכן. אני לא נכנסת איתכם לפרטים, אני יכולה לספר לכם שלכל מילה מהנובלית השוטפת, לכל טיעון מחברות הגז, יש מענה שמוכיח שהטיעון הזה או דמיוני במקרה הנחמד או שקרי. חברות הגז מפיצות כאן תעמולה. את התעמולה הזאת הרבה חברי כנסת אומרים למצלמות, הם לא יודעים מה קורה. אני יכולה להגיד לכם שבאופן כללי בתחום הגז מעט מאוד אנשים מבינים מה קורה. מעט מאוד אנשים. וזאת ההחלטה הכלכלית הכי גדולה שהולכת להיקבע כאן. כל החלטה שקשורה בגז היא החלטה לעשרות שנים קדימה שתשפיע על הכל. היא תשפיע על יוקר המחיה, היא תשפיע על כמה אתם משלמים חשמל, היא תשפיע על זה שאנחנו ננשום אוויר יותר נקי, כי יהיה כאן משאב אנרגיה שינוצל הוא פחות מזהם.
תארו לכם את מפרץ חיפה שלא מזקקים שם, תארו לכם את מפרץ חיפה על תעשייה מבוססת גז. יש פשוט עכשיו ברגעים האלה הפגנה בחיפה, אז הלב שלי נמצא גם שם, איתם. יש כאן משאב אנרגיה שלא רק שהוא זול, ולא רק שהוא שלנו, ולא רק שהוא נקי. יש לנו אפשרות כאן להיות מדינה עם נכס אסטרטגי. אתם יודעים, תמיד יש אנשים שאומרים שהעצם שלדבר על עניינים כלכליים חברתיים זה כאילו כמעט סוג של מותרות כשאתה באיזשהו משבר קיומי, הישרדותי, העניין הביטחוני, המדיני, האסטרטגי, עצם קיומנו. אז בואו נדבר על עצם קיומנו. כל עוד במדינת ישראל יש גז משלה, היא לא תלויה במדינות אחרות, היא לא צריכה לייבא, היא לא צריכה. יש לה עצמאות אנרגטית. יש לזה ערך אדיר, ואני חייבת להגיד שאני לא מבינה איך כל האנשים שבראש מעייניהם, העניין של קיומה של מדינת ישראל והיכולות האסטרטגיות שלה לשמר את כוחה, איך הם לא באים ומתייצבים לצידנו בהפגנות. אורלי. אני כבר צריכה לסיים. זה שאלה 2 לסיום. שאלה 2 בסוף. אז אני אתן שורת ציון. שאלו אותי מה אפשר לעשות בסיטואציה שבה אנחנו נמצאים עכשיו. אז אני אגיד ככה, מבחינה פוליטית יש התעוררות בכנסת הרבה יותר גדולה ודרמטית ממה שהיה במאבק הגז הקודם. מבחינה תקשורתית המצב גם הרבה יותר טוב. יש תמיכה ציבורית יותר גדולה, יש יותר מודעות, כמו שאני רואה את זה, לעניין, לכוחו של המונופול ולכמה שצריך לעצור את הכוח הזה. לחץ ציבורי ישנה את המציאות. זה קרה בעבר, זה קורה בזמן שאנחנו מדברים וזה תלוי בנו. אם כל אחד מכם ייקח אחריות להתחיל לעקוב אחרי הנושא בדף הפייסבוק שלנו, צדק חברתי עם אגף חדר המצב, אמרתם שאתם מכירים. יכולים לעקוב אצלי בפרופיל. הדף זה או אני או תשובה. יש לינקים שאנחנו כל הזמן מפיצים על הצטרפות למאבק. כל פעם שאתם רואים פוסט רלוונטי, תפיצו, תעשו שייר, תתעניינו, תחקרו, תבינו. זה שלכם. תשמעו, זה שוט שקורה לנו מול העיניים ואנחנו חייבים לעצור אותו. ואני טוענת שאנחנו יכולים. ובזה אני אסיים. ועכשיו שאלה או 2, ואני גם אגיד שאני נשארת כאן בזמן ההפסקה, יהיה אפשר לשאול אותי שאלות, ואני כאן והכל בסדר. אז שאלה או 2. שאלה ששאלתי אותך לגבי חוסר האונים מול הכסף הגדול של תשובה, איך מתמודדים מולו? אוקיי, שמעתם את השאלה? איך מתמודדים? השאלה הייתה על חוסר האונים מול הכסף הגדול. איך אפשר להתמודד עם כוח גדול כמו הכוח של תשובה? אז אני אגיד שאנחנו פשוט רבים יותר. יש לנו 2 יתרונות. 1, שאנחנו רבים יותר, 3. 2, הצדק נמצא לצידנו, זה הרבה כוח. כשאתה נלחם עבור צדק לרווחת הכלל, ויש לזה כוח מאוד מאוד גדול. אז הצדק נמצא לצידנו. ו3, יש לנו נשמה. מה שמניע אותנו זה משהו מבפנים. זה לא ערימות של כסף. ואני חושבת שכשמה שמניע אותך זה נשמה ולא ערימות של כסף, גם זה נותן לך הרבה אנרגיה למאבק, ולכן אני אופטימית כמו תמיד. אחרונה. בהמשך לשאלה על הכסף הגדול, דיברנו קודם על הנס בנסיעה עולה. כמה עלה בעצם כל הקידוחים, כל המאמצים שנעשו? מספרים, בסדר. התבקשתי לתת פה קצת מספרים. שווי כל הגז, לא, סתם ניתן, שנייה, רק שתכירו, שווי הגז טריליון שקל. זה 2.5 תקציב המדינה בערך, טריליון שקל. בעלי ההון טוענים, השקענו מיליארדים. אז בואו נעשה סדר. לפתח את מאגר תמר עלה 3.5 מיליארד דולר. תכף נדבר על זה. מעבר לזה, בחיפושים, חברות גם נובל אנרג'י וגם תשובה, כאשר הם נכנסו לתחום הגז, כל מפת הגז בישראל כבר מופתע. זה קרה, מי שגילה את הגז, זה לא נובל ותשובה, זה יוסי לנגוצקי שהוא גיאולוג. הוא הזמין לכאן, לישראל, חברת גז אחרת שנקראת בריטיש גז. הם מיפו את השטח. בריטיש גז החליטה לעזור כדי ללכת לעשות פרויקט במקום אחר בעולם. ונכנסו תשובה, נכנסו נובל.
זאת אומרת, הם לא חיפשו כמעט בכלל, הם כן חיפשו ב-$300 מיליון, לא מיליארדים. אז יש לנו $300 מיליון שהם חיפשו, יש לנו $3.5 מיליארד שהם השקיעו בפיתוח של מאגר תמר. עכשיו, הגז כבר זורם שנתיים. במהלך השנתיים האלה, הם קיבלו כסף על אני אומרת לך, ציטוט שלהם מראיונות בתקשורת ודוחות בורסה שלהם, $300 מיליון. עכשיו, במהלך השנתיים האלה, במשך כל שנה, החברות הרוויחו בין 1.5 ל-1.75 מיליארד דולר. 1.75 מיליארד דולר. תכפילו את זה בשתיים, ותגיעו לזה שבימים אלה חברות הגז מכסות את ההשקעה שלהן על מאגר תמר. זה משמח. מרגע זה ואילך, כל מה שהן מרוויחות, הן כבר כיסו, יש להן עלויות מאוד מאוד קטנות על כל יחידת הפקת אנרגיה. הם כרגע משלמים 50 סנט, $0.50 ליחידת הפקת אנרגיה. $0.50. כמה הם מוכרים? ב6. הממשלה שרוצה לסגור איתם עכשיו את הסכם הגז הזה, את המתווה הזה, רוצה לסגור איתם על מחיר עלק פיקוח, מחיר גג תקרה שהוא $5.50. זה עולה להם $0.50, זה פי 10. זה נקרא כוח מונופוליסטי, זה נקרא מחירים מופקעים. יש פתרונות לכל הדבר הזה. אנחנו דורשים פיקוח מחירים, אנחנו דורשים שורה של דברים, יש איך לפתור את זה. זה רק הנרפות והאפסות של הממשלה שבוחרת לשרת את ההון. בסדר? לסיום, יש עוד דוברים אחריי, אני נשארת כאן. תודה רבה.